17, משה פייגלין. On the surface, these should have been ordinary primaries for the Knesset. But in no time, it became clear that this would be much more than just another political campaign. Somebody starts to feel the heat. Bibi threatens the Likud hopefuls not to close a deal with Feiglin. Then he changes the rules to distance Feiglin from the Likud roster. אם הוא כן דיבר עם פייגלין או לא דיבר עם פייגלין. המאבטחים של השב"כ בבוקר, כשהם בודקים לך מן הסתם את האוטו, הם נזהרים לא לפתוח בטעות את הבגז שפייגלין לא יצא. The media have a hard time defining what all the uproar is about. לא רק ימני מדי, אין כאלה ימניים מדי בליכוד, הוא אמוני, הוא דתי. לא במובן הדתי, הוא גם עצמאי מדי, כך הוא נתפס, והוא תמיד קורא תיגר. But Moshe, as always, puts his finger on the exact point of truth. אמרתי, תגיד לי, למה פוחדים ממך? מה אתה זומם? אמרתי לה, אני זומם דבר אחד, להחזיר לעם היהודי את המדינה שלו. להזרחם בבות השם, נעשה את זה. To obstruct Feiglin's entry into the Knesset, polls are publicized warning that if Feiglin is elected, the Likud will lose 6 mandates. מי שישתף איתו פעולה לא יהיה שר בממשלה הבאה, איימון נתניהו ומקורביו. The Feiglin headquarters organize a campaign rally. איומים של נתניהו גם על אלה שיגיעו לכנס של פייגלין וגם על אלה שיחתמו איתו דיל. היה מצוין היום. הליכוד עכשיו בתנופה. אנחנו יודעים מה עם ישראל רוצה. צהריים, התחלתי לקבל טלפונים מכל מיני כתבים, מה אתה אומר על זה שמאיימים, שלא יבואו? רעיון לכתב של וויינט, אמרתי לו, תשמע, אני מפחד רק מאלוהים וקצת מאשתי. וזה היה בכלל לאינטרנט, ופתאום בכל החדשות, ואני לא יודע איך אני חוזר אליו הביתה. It begins to look like a race for chairmanship of the Likud. קרב בליכוד, נתניהו מול פייגלין. פריימריז האלה מאפיינים, או בעיקר מדובר בהם בהקשר של המאבק בין פייגלין ונתניהו. נתניהו ממשיך להילחם בפייגלין. נתניהו נגד פייגלין. אנחנו מדברים על פייגלין. משה פייגלין. פייגלין, ארנון, מה היינו עושים אם לא היה לנו את השם הזה בפריימריז האלה? משה פייגלין starts the day at the Jerusalem Convention Center, surrounded by admirers and the press. ההצבעה היום היא בשאלה, האם הליכוד יהיה עוד פעם ליכוד של התנתקות, ליכוד של גירוש, ליכוד של קדימה, או האם הליכוד יחזור ויהיה הליכוד, הליכוד האמיתי, הליכוד ששומר על ארץ ישראל, על עם ישראל, וכן, גם על תורת ישראל. Off to voting stations throughout Israel. אגב, שבי הבוקר אני יושב מעשה לרדיו, הוא מופיע בערך 6-7 פעמים בשעה. The Likudniks have a clear message for Moshe. בעבר. תגיד את דעותיך תמיד, תמיד, כמו שאתה חושב. השיטה של נתניהו שפוסל בן אדם בגלל זה שהוא לא ילד טוב שלו, שלא יסמן שלו, מעורר ממש דאגה. צריכים להכניס אותך על הראש של ביבי. מכל הלב, תוכח לכולם. אני אומר לכם, לא תצליחו, לא יבחר ליכוד. חשוב בפעולות הליכוד. יאללה, תגיד לי מספר של משה פייגלין. אז אמרת לה? אתה תעשה את העבודה. אני מקווה שתדיע של ביבי. לך רק טוב. סלם אחי, סלם אותי עם פייגלין. האיש מהגדה. כמה חכיתי לראות את הפנים עם פנים. תמשיך, אל תירתע. חזק ואמץ. ליכוד בלי פייגלין זה לא ליכוד. אם אתה לא ביבי, אתה בכנסת בחמישי הראשונה. אתה איש ארץ ישראל, כל הכבוד, אתה תשמור על ביבי. ברוך הוא יברך אותך, חן וחסד בעיני קוראיך. מי שלא יודע מה הוא עושה בחברון, לא מסוגל להגן על אשדוד ואשקלון. תודה רבה. שלך בהצלחה היום. אוהבים אותך. אוהב אתכם. אני בריא. אני איתך. נראה שוב במים. תתת.
תקופה לליכוד. לא יעזור לא לביבי ולא לנתניהו. תקופה אתה תתחזק ולא ימחק. יהודי אמיתי. החלה לחץ, יושב ראש הליכוד הבין עד כמה גבוהים הסיכויים שהרשימה שתיבחר תהיה שונה מזו שאותה רצה. נתניהו מאוד לחוץ בכלל כל ההתנהלות של הימים האחרונים, בעיקר לא רוצה את פייגלין. ביבי מתכוון להמשיך את הבחירות מחר. זה כבר בשלב של הצחוק, זה כבר בשלב של הגיחוק. מה שיפה כאן, להבדיל מכדורגל, בכדורגל אחרי 90 דקות נגמר המשחק, כאן ממשיכים את המשחק בהתאם לתוצאה. גדול, אה? כל העם אשר איתי מרחוק ואינם מצינים גם רלוונטי.